אז מה הקשר בין מחלות לב לבין היפרוונטילציה במהלך היום שהיא כרונית? אז הרבה מחקרים, ומחקר אחד ספציפי, הראה שחולי לב מתקדמים עד קיצוניים, נושמים בדקה כבין 15.3 ליטרים עד 18 ליטרים של אוויר, לעומת אדם נורמטיבי שנושם בין 4 ל-6 ליטרים של אוויר לדקה. בשביל שתבינו, זה אומר שאותו בן אדם שהוא חולה לבבי, הוא נושם פי 3 מבן אדם רגיל. אז אנחנו יכולים להבין גם שהממצאים לכך שהפעילות הגופנית שלהם הייתה מאוד לקויה, ואנחנו יכולים להבין מזה שאדם שסובל מנשימת יתר במנוחה לא יוכל גם לתפקד בצורה טובה בזמן שהוא עושה פעילות גופנית. ואנחנו צריכים להבין שנשימת יתר היא הופכת למגפה, והיא מתחילה בנשימה מהפה, והיא מתחילה בחוסר קשב המודעות לכמות הנשימה שאנחנו עושים בכל שלב ושלב ביום. אנחנו צריכים להבין שהבריאות הלבבית שלנו או הבריאות הכללית שלנו מתחילה בנפח של הנשימה, בכמות של הנשימה. אנחנו צריכים להבין שככל שאנחנו ננשום יותר פעמים וביותר בנפח של האוויר, אנחנו נתקרב כשל לבבי, בעיקר בגלל שנשימה מהפה היא נשימה מהחזה, היא נשימה קצרה, היא נשימה שלא מייצרת חנקן חמצני כמו האף שפותח את דרכי הנשימה, אשר עוזר להעביר נוטריאנטים בעיקר ללב ולדרכי הנשימה. אז יש פה את הקשר בין נשימת יתר ומחלות לב, ובמיוחד הצורה שבה אנחנו נושמים. אז שימו לב לאיך שאתם נושמים, והפתרון הכי טוב זה פשוט כשאתם לא מדברים, לסגור את הפה, לנשום מהאף, לייצר את החנקן החמצני ולנשום בדיוק כמה שהגוף צריך ולא יותר.